טוב, אנחנו נדבר היום על ציור הרנסנס הגבוה. הפסקנו בבוטיצ'לי שמסמן את סוף הציור של הרנסנס המוקדם. מה זה הרנסנס הגבוה? כן, אנחנו מדברים בערך על 1490, זה תמיד פלוס מינוס. כן, בריחה המאה ה-16, שמסמלת באמת את הגאונות בכל תחומי האומנות, שכלול ושדרוג של כל מה שהושג קודם. אז הפרספקטיבה המדעית כבר הומצאה, אוקיי? הדיוקן כבר היה. ובכל מקרה, הכל מוביל לשיאים חדשים, אוקיי? זאת אומרת, גם הבקיאות במתמטיקה והאנטומיה, אוקיי? והידע בנושאים הומניסטיים ובמיתולוגיה, הכל קופץ מדרגה, ומגיע לכדי איזושהי אחדות שלא נראתה כמוה. אומנים כמו לאונרדו שנדבר עליו, באמת בודקים וחוקרים את מסתרי הטבע, את יסודות היקום. גם התחרות בין הערים והפטרונים, כן, מחזקת את המעמד של האומן ואת הכוח שלו, אבל מעל הכל זה הסקרנות של האומנים, כן, הרצון להתעלות על עצמם בעיקר. אז תופעת האומן הרב תחומי, מה שנקרא האומן כאיש אשכולות, שעושה במחקר, בציור, בפיסול, אדריכלות, כן, זאת ההתגלמות של הרנסנס. אוקיי, אז נתחיל לדבר על לאונרדו, אוקיי, הוא הזקן שבחבורה, יותר מבוגר ממיקלאנג'לו. למה איש אשכולות? אין לו הרבה ציורים, האמת, אנחנו מכירים את הציורים שלו בעיקר, אבל הוא לא הנפיק הרבה, כי הוא בעיקר היה עסוק באמת במחקרים מדעיים, הוא היה ארכיטקט מהנדס ביצורים, כן, הוא עשה ביצורים עבור דוקס מילאנו, הוא היה מדען רב-תחומי, למשל אני אראה לכם כאן, זה איזשהו פוטו-מונטאז' שעשו, הוא חקר נושאים כמו זקנה, כן, במומים, גוף האדם עוברים, מן הסתם דרך ניתוח גופות, כן, אולי נשים שמתו בהיריון, אנחנו רואים פה את מערכת הרבייה של הגבר, תינוקות, אם אנחנו מדברים כמובן על תעופה, כן, אווירודינמיקה, אפשר לראות פה גם את הניצול, כן, אנחנו רואים פה בצד שמאל גם ניסיון של תנועה של אדם וגם של סוס, היה לו כנראה איזשהו פסל של סוס מערד שהתיחו אותו בסופו של דבר, לא היו צריכים את הערד. פה את הניסיונות בתעופה, הלב, כן, עמוד השדרה, בעלי חיים, כן, עניין של זואולוגיה, בכל מצב אפשרי, כן, באמת דברים שמוזר להגיד הקדימו את זמנם, כי עובדה שהם היו בזמנם. אפשר לראות כאן סוסים, זה משהו שהוא מאוד אהב. בוטניקה, ואני רוצה להתחיל בציור אולי השני המפורסם, כן, הסעודה האחרונה. הסעודה האחרונה הוזמנה על ידי נזירים לחדר אוכל שלהם, ובאמת התחושה הייתה פלאית, כאילו נוסף לחדר האוכל עוד אגף, כאילו הם יושבים שם בזמן האירוע עצמו, הם חלק מהסעודה, הסעודה האחרונה יותר נכון היא חלק מהארוחה שלהם. בגלל, שוב, בגלל הפרספקטיבה המדעית. אחת הבעיות עם הציור הזה, באמת זה האיכות שלו, שאחרי מלחמת העולם השנייה התחילה רסטורציה שוב ושוב, אבל זה לא שיפר בהרבה את המצב. למה? כי זה אומנם פרסקו, אבל הטכניקה היא לא טכניקה רגילה של פרסקו. פשוט כי לאונרדו, איש הניסויים, כן, עושה ניסויים, בעיקר בצבעי שמן, וזה לא נתפס טוב, אוקיי? זה לא השיטה המקובלת. וזארי כתב, כן, שלאונרדו בילה יותר זמן בתהייה ליצירה, ואיך לקשר את טבעות הפנים של השליחים, יותר מאשר לבצע אותה בפועל. אז מה יש לנו פה בעצם? אנחנו רואים את האירוע באמת הדרמטי ביותר בנצרות, בין רבים, הרגע שבו ישו מטיל את הפצצה ואומר, זה סדר פסח למעשה, כן? אחד מכם יסגיר אותי הלילה, כן? ואני אומר לכם, אחד מכם יסגיר אותי,
וזה הרגע שבו כל השליחים, 12 השליחים, מגיבים בתדהמה. ומה שעושה פה לאונרדו זה באמת עיסוק בפסיכולוגיה, כן, טרם המצאת המושג, עיסוק בנפש האדם, בתגובות, בהבעות פנים. לכן גם לקח לו המון זמן להשלים את הציור הזה, עד שהוא מצא, היו חסרות לו איזה שתי דמויות, עד שהוא לא מצא את ההבעה הנכונה, הוא לא סיפק את הסחורה. אנחנו רואים פה חלוקה של קומפוזיציה, שיש בה משהו מאוד מתמטי, קשה לי, אני לא יכולה להראות עם האצבע, אבל קחו את שלוש הדמויות מימין, והן מסודרות בצורת מלבן. הקבוצה השנייה מימין היא סוג של משולש. ישו בעצמו במרכז, משולש, פורס את שתי הידיים, הוא מהווה משולש. הקבוצה, נלך שמאלה, כן? שוב, כהד, הקבוצה הכי שמאלית, היא מהווה מלבן, והקבוצה משמאלו של ישו היא עוד משולש. אז יש לנו פה בעצם משולש במרכז, שני מלבנים בצדדים ושני משולשים יותר פנימה. גם השולחן, כן, הוא מאוד מלבני. כל האדריכלות עצמה היא מאוד גיאומטרית, מלבנית, חמורה, כן? אין בה קישוטים מיותרים. היא מאוד שקטה, יש את הקסטונים למעלה. יש רק, השקט שלה, בוא נגיד, מאוד מנוגד, לדרמה שקורית מלפנים, ותכף נדבר עליה. אם נסתכל באמת, יש קשת אחת מעל ראשו של ישו, איזה סוג של הילה, גם האור שבוקע מהחלונות, הוא גם מהווה איזה סוג של אור, כן, הילה כזאת. אז בואו נראה, הקבוצה מימין, כאילו, ככה אפילו, בואו נגיד, מדברת, לא פונה אל ישו, אלא בתוך עצמה, יש איזה תהייה כזאת, ואפילו איזשהו סוג של כעס, אבל לא מוחצן מדי. אנחנו רואים את הקבוצה השנייה שפונה אל ישו, ויש פה, גם פה, כמו בקבוצה הקודמת, המון דגש על תנועות הידיים. אוקיי? לאונרדו האמין ש... קודם כל, יש טבעת הפנים, אבל התנועות ידיים מלוות את טבעות הפנים, והם לא... זה לא פחות. אוקיי? הכל משרת את אותה מטרה של להביע איזשהו מצב מאוד נפשי פנימי. אנחנו רואים, הם ממש פונים אליו, כן? אני לא יודעת אם יש פה איזשהו כעס או איזושהי, אפילו תחנונים, כן? או זה לא אנחנו. שוב, זה נתון לפרשנות, כן? יש לציין שהנזירים הם אנשים אינטלקטואלים, הם אנשים משכילים, כן? זה גם חשוב מאוד לדעת מי הפטרון. בצד אל שמאלו של ישו, אוקיי? הקבוצה הכי מופנמת וסגורה, אנחנו רואים, תכף נראה את הדמות, נדבר על הדמות שנשענת עם היד קדימה, כן? שמסתכלת במבט קצת אחר, תכף נדבר על זה. ובצד שמאל, אנחנו יכולים לראות באמת את הקבוצה עם גם כן עם תמיהה, מרימה ידיים, כן? מה אומרת הרמת הידיים? וכולם מסתכלים אל ישו. ישו עצמו מסוגר בתוך עצמו, מכונס, עיניו עצומות, כאילו משלים עם גורלו. סקלת הצבעים יחסית מצומצמת, ובואו נדבר על מי בעצם זה שהולך להסגיר. כמובן זה יהודה איש קריות. עכשיו, בכל ציורי הסעודה האחרונה שקדמו, בואו נראה אם יש לי פה כמה... לא, אני לא זוכר. זה בטח מופיע איפשהו. בכל ציורי הסעודה האחרונה שקדמו, רגע, אוקיי? יהודה אשקריות היה מופרד בצורה מאוד בולטת, כן? הוא הבוגד, הוא לא כמו כולם. הוא ישב מקדימה, כן? לצופה היותר אנלפבית, כן? זה צריך להיות ברור איפה יהודה אשקריות. יהודה אשקריות, אגב, הסגיר עבור בצע כסף, כן? עכשיו, קשה לראות פה באמת, אולי אם הייתי עושה איזשהו תקריב, אבל הוא אוחז בסק מטבעות. אולי בכל זאת יש לי? זה כמובן לא הגרסה המקורית, זה גרסה יותר טובה. אפשר לראות את הדמות הזאת בקבוצה השנייה משמאל, שמחזיקה ביד בסק מטבעות. זה יהודה איש קריות, זה שנשען, כן, ויוצר גם כן איזה סוג של משולש, נשען על השולחן, הוא היחיד ששם את כל המרפק שלו על השולחן. אנחנו רואים פה רישומים, כן? כמה לאונרדו עסק בהבעות פנים.
הוא באמת האמין שצריך שילוב, שילוב של טבע חיצוני וטבע פנימי, אוקיי? וחקר וחקר, ולא נח לרגע עד שמצא את ההבעה המתאימה. אנחנו רואים פה בתרשים הזה את נקודת המגוז, כן, היא נמצאת לראשו של ישו, כמובן פרספקטיבה מדעית חד-מגוזית. בואו נחזור לציור. בואו עוד קצת נאמר, שבאמת, יש פה באמת עניין גם מאוד יפה עם האור, כן? כל השולחן מאוד מואר יחסית, והאור שבוקע מאחור, אנחנו נדבר עוד על האור בהרחבה. בכל מקרה, יש פה דרמה פסיכולוגית, דרמה פסיכולוגית, שבאמת ליאונרדו מחדש, אפשר להגיד, שהוא מעניק פה באמת איזשהו תחכום, אוקיי? לאנשים שכבר מכירים את הסיפור הזאת. הם מספרים שהיצירה הזאת היה בה כזה עידון שמלך צרפת ביקש לתלוש אותה מהקיר ולקחת איתה עמו לצרפת, כן, איזושהי אנקדוטה. אז בואו, אנחנו, יש לי פה באמת, זה נמרא בשיעורים, כן, המון המון, זה פשוט יצר, עד היום אני חושבת, כל כך הרבה גרסאות, זאת רסטורציה אגב, שעושים לציור, אוקיי? כל כך הרבה גרסאות שאני גם לא אתמקד יותר מדי, כן? זה רק להראות באמת אם זה פמיניסטי ודלי ומה שאתם רוצים, כן? תוכניות טלוויזיה. נגיד אם עשיתי את זה לפני כמה שנים, אני בטוחה שהיום כל מה שתחפשו יהיה רלוונטי להיום. יש גם מידת 70's, מאוד נחמד. לא נגמר. באמת endless. אני מעבירה מהר, אני באמת מתנצלת. הפיג'מות התייחסו לזה. שוב, אם זה היה שיעור, אז בכיף. אנחנו יכולים פה לראות קצת את הרישומים. ואני עוברת לשני ציורים שהם למעשה שתי גרסאות לאותו דבר. ציור שפה אני רוצה לדבר באמת על האור. האור אצל ליאונרדו. הציור נקרא מדונה בין הסלעים, אחד הוא גרסה מוקדמת ואחת צוירה כמעט 20 שנה מאוחר יותר. מימין נמצא בלוב ומשמאל נמצא בנשיונל גלרי בלונדון. הציור הזה גם הוזמן על ידי נזירים במילאנו והוא עורר קצת מחלוקת, כן? לא קיבלו אותו as is. זה היה ציור, כן, לתוך ציור מזבח בעצם. ובוא נגיד ככה, ליאונרדו מצייר פה איזושהי גרסה, הוא גם מכניס את המלאך גבריאל, כן? אותה דמות קצת אנדרוגינית מצד ימין, כן? ספק אישה, זה נראה אישה, אבל למעשה זה המלאך גבריאל. מריה יושבת במרכז, באמת אולי באחת הצורות הכי אימהיות שהיא נראתה, אוקיי? עם רוח כל כך... ודווקא את מי שהיא מחבקת זה יוחנן, אוקיי? זה לא ישו, לכן גם זה קצת עורר איזושהי תמיהה. בצד שמאל אתם רואים, יוחנן תמיד יש לו את המקל, כן, הצלב הזה, בצד ימין הוא לא נמצא, וישו התינוק, כן, מצביע עם האצבע שלו, גם יש לו הילה מצד שמאל, בצד ימין לא. בכל מקרה, הרוך כאן הוא באמת יוצא דופן, ואחד האמצעים שגורמים לרוך המדהים הזה, וגם שוב, המסתורין היוצא דופן, זה הספומטו. מה זה הספומטו? הספומטו זו טכניקה של ליאונרדו ממציא, אוקיי? מהמילה פומה, כן, אישון, אשן, זו טכניקה של אישון. זאת אומרת, תחשבו שיש איזשהו מסך ערפילי של ערפל שמטשטש את הצורות ואת הקווים. אין פה קווים בציור הזה. אוקיי? ואיך הוא עושה את זה? למעשה הספומטו מתבצע על ידי שכבות רבות של זו על זו, מאוד מאוד דקות של צבע שמן. אוקיי? כמו אנחנו בתקופה של צבע שמן, זה לא טמפרה. שכחתי להגיד אגב על הסעודה האחרונה, שזה צבע שמן, וזאת אחת הסיבות שהציור לא שרד, שכן אמרתי, או לא זוכרת. אז אנחנו רואים פה אפשר להגיד בציור הזה, התחילו לדבר על קירוס, קורו, מה זה קירוסקורו? באמת, המעברי אור וצל מאוד, הנה ככה זה נראה, מאוד מאוד עדינים, אוקיי? לא מורגשים כמעט, זאת אומרת,
אין לי את הקו אחד הזה, כן, בין האור לבין הצל. הצלליות האלה שנראות כמו צלליות על העיניים, כן, ובזוויות השפתיים, בסנטר, וזה גם יוצר באמת את התחושה המאוד מאוד ריאליסטית, כן, כאילו הדמויות חיות, אין פה משהו, הן לא קפואות, ולאונרדו כן צייר דיוקנאות של נשים, שתיים לפחות, שיש בהן משהו קפוא, וכאן אין את זה. כל שערה פה מתוארת בנפרד. אפשר להסתכל על זה שעות, זה פשוט מהפנט. אז מה עוד אני רוצה לומר גם, רגע, נגיע אליה. בואו נסתכל על הנוף. אי אפשר להתעלם מהנוף הזה, כן? זה נוף הרי הרח כזה, נוף שכאילו באור הוא יותר מראה תצורות הסלעים. שוב, זה פרי מחקר מדעי, אוקיי? הוא לא ממציא. זה כמובן לא נוף ארץ ישראל, כמובן, אבל זה לא נוף שלאונרדו ממציא אותו. הצמחייה המפורטת פה, זה כמובן פרי מחקר. ובואו נדבר על האור. הקומפוזיציה מצד אחד היא פירמידלית, כן? יש פה את המשולש. אבל מה שבעצם, אם נסתכל יותר טוב, אנחנו נראה עוד צורה שנכנסת פה ויוצרת קומפוזיציה. הצורה הזאת זה המעגל של האור שנוצר, אם תסתכלו מהפנים של ישו התינוק, ימינה למלאך, למריה, אוקיי? וליוחנן, נוצר פה איזה עיגול של אור. בעיקר בציור השמאלי, זה מאוד בולט. ושוב, האור מגיח מאחורה כמו איזה מערה, ישבו את זה לרחם, כן? משהו שבולע, יש פה... ובכלל, לאונרדו דיבר על אור במובן של אפלה, זאת אומרת, איך האור חודר לתוך האפלה, אוקיי? והוא לא מחליף אותו, כן? אבל יש פה איזה פיוס דרך, יש פה משהו באמת באמת יוצא דופן. כמובן שהעיגול, כן, זה הצורה אידיאלית ברנסנס, נדבר על זה תכף. אוקיי, ואנחנו כמובן מגיעים למונליזה, אז ספומטו הסברתי, הספומטו כמובן רלוונטי גם למונליזה, לא גם, בעיקר. אז יש לנו כאן דיוקן, כבר ראינו דיוקן ברנסנס המוקדם, ראינו את הדוקס והדוקסית מורבינו, אבל דיוקן בפרופיל. כאן יש לנו טיפוס חדש, הוא לא הומצא על ידי לאונרדו, כן, אני יכולה לומר שהיו גם קודם, אפילו דירר בגרמניה, עשה, זה נקרא תנוחת שלושת רבי, כן? הדמות יושבת כמעט חזיתית, שלושת רבי חזיתית, ומישירה מבט אל הצופה. אז מה אנחנו באמת נגיד על המונליזה? מאוד קשה לפרש את המונליזה, כן, נטו, בגלל שוב, באמת היצירה מפורסמת ביותר בעולם, קשה לראות אותה, כן, בלובר, אתה צריך לעבור דרך המוני צופים וצלמים, וכמובן היא בתוך ויטרינה, כן, מדברים הרבה על האכזבה כשרואים אותה במציאות. אבל בכל זאת, יש לנו אותה פה בגדול, היא לא תמונה גדולה בכלל. מבקר אומנות מהמאה ה-19 כתב עליה, כל ההגיגים והחוויות שבעולם נחרטו ועוצבו בה. אז כל הפרשנות שעכשיו אני אגיד, זה פרשנות שיש בה משהו מאוד פיוטי, כן, מאוד לירי. אבל אני אתחיל ככה מהאמצעים הצורניים. אז הקומפוזיציה המרכזית, הומניזם, האדם במרכז, היא לא קדושה, היא לא אלה, זאת אישה בשר ודם. כנראה קוראים לה ליסה ג'רדיני דל ג'קונדה, אשתו של דל ג'קונדו, שהיה סוחר עשיר, בפירנצה, ככה וזארי חושב, היו ויכוחים, כן, כמובן שיש את הפרשנות אולי, זה בכלל דיוקן של לאונרדו, אני חושבת שזה כבר לא תקף. והיא מסתכלת ככה באמת, המבט שלה, מה לא נכתב על המבט. וכל הציור כולו הוא ספק, ספק כזה, ספק כזה, יש בו משהו אמביוולנטי, האם היא יודעת סוד, אוקיי, האם היא שואלת שאלה, יש פה איזו חידתיות, כן? המבט שלה, שוב, בגלל הספומטו, שאנחנו רואים גם בעיקר באחת הצלליות האלה, וגם בזוויות הפה, אוקיי? האם היא מביעה מלנכוליות או סביעות רצון, כן? זה נראה כאילו במעבר, לפני שהעצב הופך לחיוך. גם על החיוך כמובן עשו הרבה פרפרזות. נו תחייכי, נו תחייכי. עד שהמיתוס הזה, עד שלאונרדו צריך להוציא ממנה חיוך.
האם העיניים שלה הרכות ועדינות, אוקיי, או שהן מחפשות, כלומר מדברים על זה שהן עוקבות אחרי הצופה, אני יותר חושבת שיש פה עניין עם הנוף, כן? כי אומרים שאם נתמקד במבט שלנו על הפה ועל הנוף, היא תראה לנו מחייכת, אפשר לנסות, אם נסתכל רק על הפה, לא נראה חיוך, אבל באמת שום עוד דיוקן של אומן אחר לא משך וגירה לכל כך הרבה פירושים. ושוב, היופי שלה זה לא היופי הקלאסי, כן, שאנחנו מסתכלים, כמה שמעתי מתלמידים, היא בכלל לא יפה, כן, זה לא היופי של בוטיצ'לי, אוקיי? זה לא יופי מוחשי, קיים. זה לא ה... באמת, לא שהיא אישה יפה בעולם כמובן, אבל היופי שלה הוא פשוט לא ניתן למישוש, כן? היופי הוא באור, הוא בלא מוגדר, אוקיי? לאונרדו כתב על היופי. הסתכל באור ושקול את יופיו, עצום את עיניך לרגע, ואז הסתכל בו שוב. מה שתראה בו עכשיו אינו מה שראית בו קודם, ומה שראית בו קודם אינו קיים יותר. אני חושבת שזה די ממצה, כן, את כל העניין הזה. כן, את הדום משמעות, את הלך הרוח, אשליית הזמן החולף. אם נסתכל גם בנוף, אנחנו נראה צד ימין כאילו לא מתחבר לצד שמאל. נראה שצד ימין יותר גבוה, גם אם היא מסתירה חלק. וזה גם יוצר את האווירה של התנועה, כן? את התחושה הזאת של התנועה, של הזמן שחולף. כן, היא סטטית, היא לא זזה, אבל היא כן, אוקיי? נדבר עכשיו גם קצת על פרספקטיבה. היא לא מדעית פה, היא אווירית, אוקיי? פרספקטיבה אווירית זה פרספקטיבה של הצבעים. אפשר לראות את זה בצורה מאוד בולטת, כן? באחורה, צבעים מטושטשים, הרפיליים, קרים, כן, ירקרק, חלחל, ומקדימה הצבעוניות החמה, יותר חום, קטמטם. אפשר לדבר עכשיו על הידיים. הרי אנחנו דיברנו קודם על המשמעות של הידיים. תסתכלו על הציר הזה שנוצר מהפנים, אוקיי? ישר אל הידיים. הן נמצאות באותו ציר אנכי, אוקיי? זאת אומרת, זה קשור אחד לשני, כי גם היד פה, אפשר לראות, היא לא מונחת בצורה נוקשה על היד השנייה. שוב, יש איזו תחושה שזה מחליק, כאילו, עוד שנייה היד תחליק למטה. שוב, אווירה של חלום לעומת ריאליזם מאוד חזק, וזה היופי, זה היופי. השילוב של הרוחני עם הצורני. אוקיי, קצת כתוב כאן, הסיפורים, כן, על התהילה שלה, על הגניבה שלה, שגם פיקאסו נחשד בגניבה, בסוף היא נגנבה על ידי אחד מהעובדים של הלובר, נמצאה, היא הוסתרה במלחמת העולם הראשונה, זרקו עליה חומצה, והביטוח שלה שבר שיא גינס, $100 מיליון, אולי זה כבר לא רלוונטי. כן, הבגדים, יש פה איזושהי פשטות, אבל אנחנו מבינים שזו גבירה מכובדת. אם תסתכלו, יש לה פס כזה למעלה במצח, זה רדיד, צעיף דק דק דק, כן? זה לא שהשיער של הפזור, אלא הוא אסוף בתוך משהו מאוד מאוד דקיק. אוקיי? אז יש פה גם עניין של מעמד, של פטרונים, אוקיי? וזהו, אין לי מה להוסיף יותר. אני באמת שמה פה המון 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 גרסאות של המשעשעות יותר. זה אגב, אם תסתכלו בימין, כשדיברו על ה... צד שמאל זה דונטלה ורסאצ'ה, אבל אם תסתכלו מימין, לקחו את הדיוקן של לאונרדו, שתכף נדבר עליו, הצמידו לפנים שלה ואמרו, הנה, זה הדיוקן של לאונרדו. אבל כן, הרבה, אני נסחפתי, לא יכולתי להפסיק באיזשהו שלב, את זה אני אוהבת. זה מורימורה, הצלם היפני. טוב, די, אין איזה גבול. אוקיי, בדיחות, בדיחות. זהו, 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 זהו. טוב. זה בעוד רישומים שלו, באמת של הבעות פנים. שוב, זה רישום, כאילו כמה יכול להיות ריאליסטי רישום, הנה. בואו נמשיך. אלה הדיוקנאות שאמרת לכם קודם, המוקדמים שלו, יש הבדל. כן, אולי הנשים האלה אולי יותר יפות אובייקטיבית, אבל הן יותר קפואות, יותר, במיוחד האמצעית חרסינה.
בואו נעבור לרישום המפורסם מהמחברות של לאונרדו, הם מדברים על כ-5,000 דפים, פרי מחקר שלאונרדו משאיר אחריו, בכתב ראי צפוף, כן, שכמובן לא יעלו, לא כמובן, השערה, לא יעלו על כל המחקרים שהוא עשה, חלקם אולי לא חוקיים. מה זה הרישום הזה? האדם הויטרובי או הויטרוביאני על שם האדריכל ויטרוביוס. מי היה ויטרוביוס? הוא אדריכל רומי שכתב על איך צריך להיות מבנה רומי, קלאסי, כן, במרכזו המקדש, אוקיי? הוא דיבר על הרמוניה, פרופורציות ומודולוס. עכשיו, זה אני מדברת על הדברים האלה יותר באדריכלות, אבל ההרמוניה והפרופורציות כן חשובות לנו כאן. במרכז אדם, שוב, הומניזם, כן, אבל הדגש פה הוא על מדע, על מתמטיקה. כשהאדם, אם הוא בנוי על פי חוקי הקנון, על פי הקנון הקלאסי, כן, הפרופורציות הקלאסיות, והיו חוקים, כן, כמה כל איבר צריך להיות ביחס לאיבר אחר, היו חוקים כאלה, כן? למשל, שגובה האדם חייב להיות כמו רוחבו כשהוא פורס ידיים לצדדים, כמו מוטת הידיים. אז אם האדם עומד ישר, כשידיו ישרות באותו קו עם הכתפיים, נוצר ריבוע, אבל ריבוע מושלם, כן? לא מלבן. אם הוא פוסק את רגליו ומרים ידיים למעלה, באלכסון, נוצר עיגול מושלם, אוקיי? בואו תראו רק מה קורה כשזה לא מושלם, כן? כשזה לא מושלם, אז זה לא מושלם בצד שמאל. הנה פה אולי רואים את זה ככה יותר בתקריב. אז לכן, האדם, אוקיי, חשוב לומר שהאדם, שהפרופורציות שלו מושלמות, יש בזה משהו אלוהי. לכן הצורות האלה, ריבוע ועיגול, הן אידיאליות. אוקיי? זה מגלם את המרכיב האלוהי ואת בכלל כל ההרמוניה שתמונה ביקום כולו. אוקיי? זאת אומרת, יש קשר, אוקיי? זה קצת מסובך לפעמים להבין, כן? יש קשר בין היופי האידיאלי למתמטיקה, היופי הוא בר מדידה, אפשר למדוד אותו, אוקיי? תפיסה שכמובן היום היא לא קיימת. והקשר של זה לאדריכלות. למה? ויטרוביוס כותב שהמבנה, בעיקר המקדש, הוא עבור האדם, כן, בשביל, כמובן, לפולחן האלים, אבל הוא אומני במובן הזה שהוא נבנה עבור הפרופורציות של האדם. זאת אומרת, הפרופורציות האידיאליות, האנושיות, אוקיי, משתקפות בפרופורציה של המקדש, אוקיי? אני מקווה שיצא לי לעשות גם מצגת על האדריכלות, שתבינו את זה, כן? כמה שזה תפיסה קלאסית שיושמה ברנסנס, והיא מאוד מאוד שונה מהתפיסה הגותית, שדיברה על אפסיות האדם במבנה, שירגיש קטן, הולך לאיבוד. אוקיי. כמובן שלאונרדו מנתח גופות, זה ברור, אוקיי, והידע שלו באנטומיה הוא רב, אפשר לראות כאן גם את מגני דוד. ואני רוצה לעבור לדיוקן שלו, לסיים בדיוקן שלו, אני חושבת שזאת הגרסה היותר נכונה, שהיא קצת יותר קטמטמה. לאונרדו בגדול לא חשב שהצייר, זאת אומרת, הנפש כן אמורה להתגלם בציורים, אבל לא, נפש, לא הצייר עצמו. ואחר כך אנחנו רואים פה, זה כנראה בגיל 60, אין ספק שהוא קצת משנה את התפיסה הזאת. שוב, אני יכולה, יש פה, שוב, אנשי הפרשנות הרבה פעמים בעיני המתבונן, אבל זה בגיר, גיר אדום על נייר, וכמה הוא מצליח, באמת, מיטיב לתאר את האישיות שלו. עכשיו, הוא נראה הרבה יותר זקן, אבל שוב, זה אישיות של אדם שראה הכל, חקר הכל, שום דבר לא נעלם ממנו, כן? אין תחום בעולם שהוא לא ראה, אין דבר שהוא לא חקר ולא ניסה להפוך מכל צדדיו עד שהוא הצליח לפענח או לנסות לפחות. העיניים, כן? העיניים האלה הן נראות אולי עייפות, כן, עם האפיים שצומחות, אבל הן חודרות. הפה הזה המקובץ. ואנחנו רואים פה באמת, מבחינה רישומית, כן, זה לא ציור להצגה כמובן, כן, זה לעצמו, אומן ש
חוקר גם את עצמו, אבל זה בסך הכל בקו, בקו אולי טיפה קטם, אזורים שבהם באמת, כמו אזור העיניים והפה, הם יותר סמיכים מבחינת רישום, באזורים הרבה יותר דלילים, כן, משהו הרבה יותר קווי בזקן שלו. אז היום אנחנו רואים בזה יצירת אומנות, כמובן שזה חלק ממחברת, לא יצירת אומנות במושגים של הרנסנס. אז אני רוצה לסכם, כי אני מסכם באמת בקצרה, וזה רק חלק מהדברים, את המאפיינים שלו, וזה חשוב כי אנחנו נדבר על מיכלאנג'לו ונראה כמה זה שונה. דקות ותחכום, בעיקר בהבעות פנים, שילוב של גוף ונפש, מסתורין, הודות לטכניקת הספומטו, קומפוזיציות מתוחכמות, רכות, אנושיות גדולה עם תחושה של קדושה. שוב, קדושה לא כל כך במובן הדתי המקובל, אבל משהו אחר. טיפול מיוחד באור וצל, מעברי אור וצל כמעט לא מורגשים, לעתים אור אפל. ריאליזם בתיאור נופים, צמחייה פרי מחקר מדעי, גם בתנועות ידיים וגוף, מתמטיקה, באדריכלות ובגוף האדם. אז זהו, סיימנו כאן, ואנחנו נתראה עם מיכלאנג'לו.